שלום לכולם, קוראים לי מקסים סקופין. בזמן הפנוי אני מבצע פרויקטים בתחום Real Time and Embedded ברמת תחביב. היום אני רוצה להציג את הפרויקט החדש שלי, חייגן, בשלב ראשון שלו חיבור מקלדת לכרטיס נוקליה L52RE. אז איך זה עובד? בכרטיס קיים שני טיימרים. טיימר אחד שמסיים לספור הוא מקבל פסיקה, ודרך פונקציה IRQ Handler נכנס לפונקציה callback, ושם הוא שולח רמת אחד לוגי שורה אחרי שורה. טיימר שני, כשהוא מסיים לספור, הוא גם מקבל פסיקה, וגם בקום פונקציה callback שלו הוא בודק איזה רמה לוגי הוא קיבל, ואם הוא קיבל אחד גם בעמוד וגם בשורה, אז הוא מבין איזה מקש נלחץ. ואז על ידי UART אני מוציא את המקשים על טרמינל פוטי. כפתור כוכבית אני משתמש כבקספייס למחוק את סימן אחד מטרמינל פוטי, ומקש סולמית כמו Enter לעבור שורה הבאה. אז בואי נראה את זה. אני לוחץ מספרים, אם אני רוצה למחוק אני לוחץ כוכבית, ואם אני רוצה לעבור שורה הבאה אני לוחץ סולמית. עוד פעם יכול להקליט מספרים שאני רוצה, למחוק אותם ולעבור שורה הבאה. אז איך שאתם רואים, הכל עובד פיקס.